להיות איגודי היה תמיד קשה. די דיינו, די דיינו, די דיינו, דיינו, דיינו. Bonjour, nous sommes à Jérusalem dans l'hôtel Prima King. Nous organisons pour les personnes âgées, les survivants de la Shoah qui sont seules, la nuit du Seder. Donc ils ne seront pas seuls cette nuit. Ils seront entourés par toute l'équipe de Chas de Naomi. Donc c'est deux jours en pension complète avec bien sûr la nuit du Seder. לפני פסח, אבא היו עם שקיות ושכנים שאלים מה יש בשקיות. אבא לא אמר זה מצות, הוא אמר מכביסה. זה היה חג מאוד מאוד גדול, כמו אני זוכרת. אנחנו חגגנו, אבל אנחנו מאוד מאוד פחדנו. אנחנו רוצים להביא לך לפסח מתנה, תווי שי, שתוכלי לקנות לך כל מה שאת רוצה. אוי ויי, תודה רבה. בכיף, אנחנו ממש מחכים לראות אותך במלון בערב פסח. תודה, בנות, תודה רבה רבה. זה באמת, אני לא חשבתי שזה תהיה מתנה כזאת. היה צריך לברוח, אמרו שגיטלר איגודים לא נותנים להיות. זה היה נורא מאוד, נורא מאוד. הסבתא שלי הייתה מאוד מאוד איגודיה אמיתיה. היא יודעת מתי יום כיפור, מתי פסח, מתי ראש השונה, מתי ראש חודש. פסח, אני יודעת שסבתא תמיד יודעת איפה עושים מצה. ושלחה מישהו שהוא הביא בכל הכסף מה שזה עולה, היא קנתה מצה. אנחנו בתור עמותת חסדי נעמי רוצים להזמין אותך לליל הסדר בבית מלון בפסח. וואו. שתחגגי. זה מאוד מאוד, תודה רבה, זה כבוד. איזה כיף, שזה יהיה באמת גדול. הרבה אנשים ביחד, ועם רע, והכל כמו שצריך, כמו שסבתא שלך הייתה עושה. יפה מאוד, תודה, תודה רבה. אנחנו מחכים לך. אני אבוא בלבן הכל, זה צריך לבן והכל. במלחמה הייתה קשה, אסור לחיות יהודים, אסור פסח. תודה רבה לעמותה שלוקחת לגות פסח. Tout ceci, c'est grâce à vous et grâce à vos dons. Merci pour eux.